מר אבו גוש ידוע כידידותי וכזה שחי בשלום עם הסביבה היהודית, בעיקר בבית נקופה. אורטל גנון יצא לבדוק איך מתקבלת הצעת החוק שנוגעת בקודש הקודשים וגם מה חושבים השכנים היהודים. שימוש בלתי סביר במערכות הכריזה של בתי התפילה. הוא שהביא את בית המחוקקים לעסוק במואזין שהיה מאז ומעולם חלק מהנוף הישראלי. אחד שרוצה להתבלל יגיד אללהו אכבר, תגיד לו לא, אסור, אל תלך להתבלל. כל הזמן הזה זה פחות מדקה, זה לא, יעני, אין שום רעש, גם מי שיושן הוא לא שומע את זה. זה ממש לא דקה, זה הרבה יותר, וזה נמשך בעוצמות מאוד מאוד חזקות, לפעמים בשעות הקטנות של הלילה. תושבים הגרים בסמוך למסגדים רגילים להתעורר לכל קריאת המואזין. ההצעה מבקשת למנוע את הקריזה בשעות הלילה והבוקר המוקדמות. אם בן אדם אחד שזה מפריע לו, זה בעיה אחרת, שילך יגור במקום אחר. עוד מעט יתחילו, אסור להתפלל, אסור לקרוא קוראן, אבל אם תסתכל בצד שני, הם גם, הם יותר חופשים, הם עושים דברים יותר, אם אנחנו עושים שזה מפריע, אצל הנוצרים. אני כל יום קם בחמש בבוקר עם הפעמון הזה שהוא צועק. אני שאני יושב פה, אני רואה כל מיני מכוניות של חב"ד שהם קוראים, כל מיני קריאות, הם נוסעים, הם שרים, נוסעים עם זה. יש לנו בית הערכה שלא פעם משפחות קמות והולכות בגלל הרעש של המואזין. נכון לרגע זה, זה רעש שהוא מעבר לכל פרופורציה כזו או אחרת. הרעש, מה נגיד לך, שישימו כותלה באוזניים שלהם. אשהדו אנא מוחמד רסול. איזה רעש? זה רעש? זה מאז קם לאסלאם. עד עכשיו זה רעש? ואולי הצעת החוק שמובילה למרירות בקרב הציבור הערבי מאירה שדים קדומים סביב עניין שמזמן היה חלק מההווי. אנחנו חיים עם זה עשרות אם לא מאות שנים, שמישהי, זאת אומרת, גדל עם זה, נולד, הוא גדל עם זה אפילו. אז מה פתאום עכשיו מתרגשים מכל הסיפור הזה של שתי דקות שקראת תפילה או לקרוא לתפילה?